Participer à la bar mitzvah du fils Cohen et Madame Cohen, et j'espère aux autres enfants et Mazel Tov. Merci également, c'est vous, hein. Merci. Dommage que Didier n'est pas là, hein. Oui, dommage que Didier n'est pas là. Ah, il est clair. מה שחשוב שאת תבואי, זה מה שחשוב. רגע, מה אתה מקליט, תגיד לי? תעזוב את השטויות שלך, קח את זה הצידה ממני. תודה רבה, תודה רבה. בקרוב את הילדים שלכם. תודה רבה. את לא חושבת שזה מדבר? לא, לא, לא. זה בסדר. לא האמנתי, באמת לא האמנתי, אמרתי... אמרתי, אני אשתקה בעשי אפשר. אוי, באמת כל הכבוד, באמת תודה רבה, תודה רבה. בואי, בואי, כנסי, כנסי יורדה. מה נשמע, בואי? איפה חיים? חיים הוא לבד, אה? מה? מה? משהו. מזל טוב. אה? הייתי בן כלכלה. בואי, תוכלי משהו, איפה נשמע? בואי, תגיד משהו. מה? תגיד, אני יודעת. תגיד, היום אני בבר מצווה. היום אני בבר מצווה. כל הכבוד. שאני בא, אני נכנס בעול מחוץ למים. בעול מצווה. מזל טוב. מזל טוב, הכל טוב. משה, משה, גאי, גאי, גאי. לא, לא, סופל וסלווי, סלווי. מזל טוב. Voilà, ça c'est le garçon bar mitzvah. Oui, hein, mais ça je me rappelle de vous, je ne me rappelle pas tellement. Allez, non, non, je vais vous dire parce que vous voyez ma femme au pain. Voilà, oui, exactement. C'est ça. לחיים! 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 לחי
וכל טוב. תודה רבה, תודה רבה. אנחנו נזמין לטקס הדלקת הנרות את כל האורחים המכובדים, אבל לא בשמות שלהם. שימו לב, כל אדם שאנחנו נכנה את שמו יחשוב טוב אם זה הוא או לא, ויגיע להדליק את הנר. מוכן? והמכובד הראשון, אנחנו מזמינים את תפילו של דוד המלך בספר תהילים. אני מזמין את תפילו של דוד המלך מספר תהילים. ברגע זה ידליק אותו המכובד הבא. יופי יופי מוטי, כל הכבוד. המכובד הבא מוזמן אלוף ההובלות כהן ניסים. ברגע זה מדליק את הנר, מחיאות כפיים. כל הכבוד, כל הכבוד. הצלם יצלם.
האחרונה את ראש אגף כוח אדם למחלקת הרלבות למר כהן פיכס, הוא במקלחת חמית היקר מפה תכף ברגע זה כהן פיכס מדליק את הנר כל מה שאתם רואים פה זה יונצח לשנה הבאה חבר'ה מכובד הבא, יותר נכון זוג המכובדים הבאים אנחנו נזמין את נגיד בנק ישראל וראש הממשלה להדליק נר מספר 4, בבקשה אני מאוד תענוג קודם כל ראש הממשלה תדליק את הנר קבלו אותה במחיאות כפיים סוערות אנחנו מזמינים את שר הבריאות מאילת כמובן, בבקשה הנה, קבלו אותו במחיאות כפיים סוערות זאת רעייתו של שר הבריאות, זה לא שרה ברגע זה מדליקים את נר 5 מחיאות כפיים לנר מספר 5 איפה מחיאות כפיים? איפה? לא שומעים, לא רואים, מה איתו? יופי הבאים אנחנו מזמינים את הרזה והרעב ביותר בעולם מי זה נרות, אמיר? אובמה, בבקשה נר מספר 6 מחיאות כפיים, סוערות, סלזוב, כהן אמיר ורוחמה והתינוקת
ימין השטנקל. אלופי הבוסן. לא הבינו, פנחס דמינה שטיינברג, בבקשה להציג נר לכבוד מתן תורה ומצווה. כן, נושא למטה. ראש מחלקת הארגון באגף מבצעים ואחראים לערב יפה ונעים זה, בוסנאי כהן ורעייתו אליס. את בעל תיבת נועה, נועה בישתמים היה בדורותיו, כזוכר את הפסוק. את הורי החתן הבר מצווה כהן, משה ויהודית, להדליק נר מספר 13, מחיאות כפיים סוערות להורי חתן הבר מצווה. כפיים יותר חזק. מחיאות כפיים ממושכות, יופי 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 יופי. עוד הפעם. משה דרזית הנר. את חתן הבר מצווה, מוטי, בבקשה, מוטי. מחיאות כפיים למוטי, חתן הבר מצווה, היום הוא בגיל 13, שנה הבאה יהיה בגיל 14 עד 120, תודה רבה. אני מתנצל שוב לכל אלה שלא הזמנו אותם, בגלל שיש רק 14 נרות, לא יותר, שנה הבאה יהיה לכם עוד בר מצווה, נזמין אתכם. תודה רבה, כל טוב, להתראות. Thank you.
הצהר מלפניך, אדוני אלוהינו ובני ארצנו, שתכננו לשלום, שתכננו לשלום, שתגענו לנחות אתנו לחיים, לשמחה ולשלום, לשלום, לשלום, למיטב כל אויב, עורב, ולסתים חיות רעות, בדרך מכל מיני פורעניות המתרחשות, ובאנו הבאות לעולם, ותצלח ברכה, חמאסי ידינו, ותתננו לכן לחסד הרחמים, בני אברננו הקוראין, נשמע על כל תכננו, כי אין שמה תפלד, כמי יוצא ברוך התנה שמה תפילה. אמן! Yerushalayim, Yerushalayim.
ידענו מזל לנו ברוך אשר בחרבנו איתנו מה נביא? תקרא את זה משוטרים בישראל שדאי יתלונן שמחה לאיש בתפילין בחודש אותו מועלין בזכותו ישראל נבעלין וישבו בנו ישנן יום ביערן ענה לאיר שוכם מעולם הסבר מוסרחו בורחתו ואמרו בן פורת יוסף ואמרו בן פורת נותן התורה אמן פרטים ושוטרים נתן לך בכל שעה נותן התורה שברך זה גם רב שכה חור משה אהרון הלווי, הלווי אין